עברנו דרך לא קלה, אבל הגענו עד לכאן. כל מה שקרה היה רק לטובה, ובשמיים יש קשת וענן. והיום אני יודע, אני מבין שהכל אפשרי. יש! אם רק נאמין. קדימה, נמשיך לצעוק. זה המקום הזה. יצאנו לחפש את הגיבור הכי חזק בעולם. בדרך גיליתי שאני אמיץ, ואני הבנתי שאני חכם. לאורך כל הדרך לא איבדתי תקווה. שקט! קדימה! נמשיך ליצור.